כרגע אנחנו נכיר שתי תכונות עיקריות ושימושיות של התמרת לפלס. הראשונה שלהם היא תכונת הליניאריות. מה זה אומר? כאשר יש לנו k מספר קבוע, מקדם קבוע, ופונקציה y של t שהתמרת לפלס שלה היא y גדולה של s, מתקיים הדבר הבא. התמרת לפלס של המכפלה של k, של המספר הקבוע k ב-y של t, התמרת לפלס של הביטוי הזה, אפשר גם לרשום שזה שווה ל-k כפול התמרת לפלס של y של t. זאת אומרת, את הקבוע המקדם k אפשר כביכול להוציא החוצה מההתמרה, ולרשום שהתמרת לפלס של k הקבוע כפול y של t, שווה פשוט ל-k כפול y גדולה של s,